חרשתי בשביל לקבל הרבה יעלומים. אם היה לי 0, עכשיו יש לי 51, חרשתי כל הבטל פאס, ובואו נקנה את פייטון. אם עדיין לא נשמתם לעבוד ולא נשמתם לייק, אז תעשו את זה ותשתפו לחברים שאירו את זה, ויאללה. פייטון, מה זה הבטל מלא? פייטון! Let's go! תעשו את זה ולייק ותשתפו לחברים.